רגל אחורית. כמו שאתם זוכרים, יש לי סדרת סרטונים על עמידת מוצא, על התמודדות עם דרדרת, וגם אפילו על רגל מובילה. אז היום אני רוצה לדבר על הרגל האחורית. אני רואה אצל הרבה מאוד רוכבים חוסר תשומת לב לרגל האחורית. כשאנחנו מסתכלים מקרוב, אנחנו יכולים לראות שהרגל האחורית אצל הרבה מאוד רוכבים היא טיפה, הקרסול טיפה למעלה. מה זה יוצר? כיפוף בברך, הרבה עומס על הארבע ראשי, הישענות קדימה טיפה, וזה כמובן ייקח אותנו למצבים של ירידות מדרגת סלע, over the bar, אני נשען יותר מדי על הכידון, אני עובד יותר עם הידיים, אני מתעייף בידיים, מתעייף ברגליים, רק בגלל הקרסול האחורי הזאת שהיא כלפי מעלה. כמו בסדרת סרטונים שלי על התמודדות עם דרדרת ועבודה על עמידת מוצא, כדי לחזק את הרגל האחורית ולקבל ממנה יותר, תתחילו מהבסיס, עמידת מוצא. תשמרו על היציבות שלכם, שתי הרגליים, שתי הקרסוליים טיפה כלפי הרצפה. כמובן הרגל האחורית יותר קשה להוריד קרסול לרצפה, כי זה הרבה יותר מתיחה לעומת הרגל הקדמית, אבל תשימו לב לזה. אחר כך בבלימה, תתאמנו על בלימה. הורדת קרסוליים לרצפה באופן אחיד, הרגליים אמורות להיות, הפדלים מקבילות לקרקע. כשאני מבולם, אני מוריד קרסוליים לרצפה, הפדל, על ציר הפדל זז ולא כל הפדל יורד לכיוון האדמה. תפגעו בסלע, בגדם, זה לא טוב. אנחנו רוצים לבצע בלימה על ידי הקרסוליים. הברך, אם זו הברך שלי, באופן אקטיבי מתיישרת הברך ודוחפת. אוקיי? זה עבודת קרסוליים. אותה תנועה או תנועה מאוד מאוד דומה אנחנו עושים במנואל. כשאני מבצע מנואל ואני עובד על מנואל, אני שוב פעם דוחף עם הקרסוליים, עם הרגליים, ואז זה לוקח לי את הגוף לאחור, יש פחות משקל על הקדמי, הקדמי עולה. לכן יש הרבה מאוד עבודה שאתם יכולים לעשות ולהתאמן עליה כדי לחזק את הקרסול האחורי. ברגע שהקרסול האחורי טיפה יותר ירד, זה יפתח לכם את הרגליים, יהיה לכם יותר טווח תנועה, בזרימה, ברכיבה באופן כללי, בקפיצות. אתם תרגישו בזה חד משמעי. ברגע שתעבדו יותר נכון עם הדחיפה, אתם תוכלו להשתפר גם לכיוון בניופ, וכל הזרימה שלכם והשליטה שלכם תהיה יותר טובה. תזכרו, כבד ברגליים, קל בידיים. כשאתם עם קרסול לשמיים, יש הרבה יותר משקל על הכידון, הרבה יותר עבודת ידיים והרבה עומס על הרגליים. ברכיבת אנדורו אני רוצה לשמור על האנרגיה שלי. ולכן כשאתם רוכבים, תרכבו טיפה יותר לאט ותשימו לב, קלים בידיים והעומס הוא באגן ומטה.